קרניבורים יקרים, היום נכין פיקניה ברוטיסרי, ובנוסף נציג לכם מכשיר מטורף. עכשיו מתחילים. אז היום נעשה שלושה שיפודים בברזיליאן פליים שלנו, שבסופו של דבר זה רוטיסרי, פשוט, קל ומדליק. אנחנו מתחילים עם השורט ריבס שלנו, הוא מקוצב, יש בו הרבה מאוד בשר, זה מה שאני אוהב, פשוט. לוקחים את השיפוד, ובקלות ניתן לו קצת תמיכה, ונוציא אותו מהצד השני. זה הכל. שים אותו באמצע, יש לנו שיפוד ראשון. את השיפוד השני, הפעם נעשה עופות, וגם פה ניתן לו קונטרה. זה הכל, יש לנו חמישה שוקיים. מספר שניות מזמנכם. אם אתם גם רוצים את המוצר המטורף הזה, אתם שומעים את הצליל, אתם לא מבינים איזה ריח יש פה, תעברו לסוף הסרטון, מחיר השקה מטורף עם הרבה מאוד בונוסים. ניקח את סכין הקרניבורי, מספר אחד בישראל כמובן, ואת הפיקניה שלנו, פיקניה מיושנת. תראו את הבשר, תראו איזה יופי. אנחנו נעשה אותה פרוסות יפות. טוב, ועכשיו הפיקניה שלנו, מה אנחנו עושים? לוקחים אחת, מוחים אותה. מתקבל צורה כזו, חצי ירח, גם עם תמיכה של הבוטשר, באמצע, להיזהר על האצבעות, עד שזה עובר לצד השני, תראו איזה יופי. שוב, אותו תהליך. אז אנחנו יוצאים למלחמה, נלך עכשיו לברזיליאן פליים, נדבר עליו קצת, בואו אחריי. אז זה חברים, הברזיליאן פליים, שמתי אותו בחוץ, יש לנו פה חלונית הגנה, ככה שאנחנו יכולים אפילו לשים את זה בבית וזה לא יתלכלך, כל העסק. מה הטמפרטורה, כמה אנחנו רוצים, יש לנו פה שניים, ופה אנחנו מחברים את זה פשוט מאוד לגז, זה הכל. אנחנו יכולים לחבר את זה לחשמל, או לחילופין, להטעין אותו, ויש לנו את זה עד 10 שעות, 12 שעות לפי היצרן, תמיד אנחנו ניקח 10 שעות. אז זה נטען, נייד לכל מקום, הגיע הזמן לשים את הנתחים. אז עכשיו התחלנו עם שני שיפודי פיקניה שמסתובבות להם בכיף. נחות, משתזפות, גם אני משתזף בשמש, אבל הן משתזפות כאן ברוטיסרי שלנו, של ברזיליאן פליים. את האמת, זה מאוד מאוד נוח. אתם מכניסים את השיפודים, חשוב מאוד מאוד מאוד. ברגע שאתם שמים את השיפודים, יש פה מסילה. אם אתם לא תשימו אותה, השיפוד ייפול. לכן חשוב מאוד, אנחנו יכולים לראות את הקרמול שהוא מתחיל לקבל. איזה צבע. את כל השומן אני שומר, גם אם אני צולה שוב, כמו שאתם רואים, הכל ג'וסי. וככה אוכלים את זה. מעט מלח, פלפל למי שאוהב, אין עם זה בעיה. וזו התוצאה.
אז הנה, צירפנו את העופות והחזרנו את הפיקניה שאכלנו מקודם, חתכנו, פרסנו. באמת, כיף גדול. אתם יכולים לראות ולשמוע מה קורה. יש לנו את זה, את ההגנה. הכל פה למטה נוזל, מטפטף, והזכוכית הזו באמת מגנה עלינו. מכל ה... אם אתם עושים את זה בבית, אם אתם עושים את זה בגינה, תקשיבו, מוצר מדהים, הריח פה מטורף. לעוף אני שמתי תבלין עוף, תבלין גריל יותר נכון, כדי שיקבל את כל הסיסיות וייתן לנו טעם נוסף. לגבי הפיקניה הכנסתי אותה ככה, בלי כלום, בלי שום תבלין, מלח פלפל רק בסוף. כי אני לא רוצה שכל המלח יתרכז. זהו, לפי טעמכם, עוד מעט נוציא את הפיקניה הזו, ונטעם גם את העוף. והנה העופות שלנו. תקשיבו, הם נראים ממש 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 טוב. תראו איזה קראסט. בואו ניתם. ג'וסי, טעים. טעם סוף הדרך, איזה כיף. אני אוהב את הקראנץ' שנהיה מהאור. איזה כיף. אימאלה ואבאלה. איזו מוזיקה. חברים, אם גם אתם רוצים את המוצר המטורף הזה במחיר מיוחד, תגיבו כאן למטה, או שלחו לנו הודעה בפרטי, או כנסו לקישור הראשון בתגובה הראשונה. בבקשה, הרווחתם.